תמונת היום שלנו מגיעה מוושינגטון. בואו נראה חלק מהרגע ההיסטורי. I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. Today we finally acknowledge the obvious, that Jerusalem is Israel's capital. This is nothing more or less than a recognition of reality. It is also the right thing to do. It's something that has to be done. That is why, consistent with the Jerusalem Embassy Act, I am also directing the State Department to begin preparation to move the American Embassy from Tel Aviv to Jerusalem. איזה, טוב, אני שמח, בכל זאת היינו אחת התוכניות היחידות בטלוויזיה הישראלית שתמכה בדונלד טראמפ בזמן אמת. אני מניח שגם, כן. זה מאוד השפיע. אנחנו מאוד השפענו בארצות הברית. תראה, אני אגיד לך משהו. כן. אני למדתי מכם. כן. במשך שנים הימין לימד אותי שמה זה משנה מה הגויים אומרים, ומה זה משנה מה העולם רוצה. חשוב מה שאנחנו עושים. אז גם היום אני אומר, מה כל כך חשוב מה שהגויים אומרים? כן, זה נכון, רק שזה טוב לאינטרסים שלנו. זה טוב לאינטרסים שלנו, כשהגויים אומרים משהו לא טוב לאינטרסים שלנו, לא טוב. צריך להגיד את האמת המוזרה מאוד. אנחנו המדינה היחידה בעולם, אני מניח, לא מכיר את כל המדינות, שבאה המעצמה הגדולה ביותר בעולם ואומרת, אנחנו מכירים בבירה שלכם מזה מדינת ישראל 70 שנה, לפני 3,000 שנה, ובאים אנשים חמוצים כאלה, מתוך המדינה אומרים, רגע, אבל למה? למה? לא מכיר תופעה כזאת בעולם. אני אסביר עכשיו ברצינות. מילה אחת ברצינות. מילה ברצינות. אני, ירושלים היא הבירה שלי, זה לא ניו, זה לא חדש, זה לא קטר. בוא ניגש לעבל, בוא ניגש לעבל. 100%. השאלה, האם צור בחר זה הבירה שלך? האם שואפת זה הבירה שלך? האם השכונות הערביות שבהם אתה לא מטייל, והאזרחים שלהם הם לא אזרחים ישראלים, זאת הבירה הישראלית? האופן שבו אתה מתייחס לערבים בירושלים, האופן הגזעני הזה של להגיד אלה ערבים, כי ככה, מה זה צורבחר ושואפת? נכון, הם לא, עובדה שהם לא אזרחים ישראלים. ואני אגיד לך יותר מזה, הרי מי שרוצה ירושלים שלמה רק בצד הישראלי, לא רוצה שתי מדינות, ואני כן רוצה שתי מדינות, ולכן זה נקודת המחלוקת. הוא רוצה שתי מדינות, והנשיא טראמפ אומר, רגע, אל דבר על צורבחר וזה, דבר תמיד על ירושלים העתיקה, בסדר? בוא נדבר על ירושלים העתיקה. גם שם הריבונות משותפת. לא. בהר הבית היא ריבונות משותפת. לא, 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 לא. יריב, אז מאפשר גם לאנשי הימין לדבר. בוא נאמר משהו, יש פה אירוע היסטורי. מכיוון שאימפריית הנשר של רומא החריבה את עיר בירתנו, ואימפריית הנשר החדשה, ארצות הברית מכירה והיא תעביר, ואחריה כגל אגוזים יבואו גם אומות העולם ויעברו לירושלים. יש פה איזשהו מעלה. להשקיע בקיצור בגדלד של שגרירויות. אנחנו 100 שנה להצהרת בלפור. והצהרת בלפור הייתה אבן דרך, מכיוון שהיא הפכה את הקולוניות שהיו פה בעלייה הראשונה והשנייה למושבות של המדינה שבדרך. אני רואה קו מחבר בין הצהרת בלפור להצהרה הזאת של דונלד טראמפ. להצהרת טראמפ, והצהרת קורש. כן, דנה, את שמחה. כן, האמת שאני שמחה, אבל אני לא מבינה... תסבירי ליריב למה את שמחה. קודם כל זה משמח. זה משמח בכל מיני מינים אגואיסטיים. משמח אותי קצת שהם... שואל אותנו. כן, אוהבים אותנו. כן, אפילו שזה איש מוזר עם שיער של סנאי וידיים קטנות מדי. אז מה, הוא אוהב אותי. אז דבר ראשון, זה דבר משמח. אני אספר לך כמו ילד בן 5, כי נראה לי שצריך לדבר כזה, אוקיי? משמח אותי שמישהו נורא חשוב אוהב אותי ומעדיף אותי על פני האויבים שלי. אתה לא יכול להגיד שהטון, לא, הטון של טראמפ שאפילו... זה משמח אותי, זה משמח אותי, אוקיי? ואני לא מבינה, גם אם אתה שמאלני ואני קצת שמאלנית, והוא בכלל לא, לא משנה. לעם שלנו אותה פעם יכולת מבורכת, שאני כל כך מתגעגעת לעצור שנייה ברגע שמח אחד, קטן בתואר, להתאחד ביחד ולהגיד איזה כיף, יורד שלג, או איזה כיף, זכינו באירוויזיון, או איזה כיף, ירושלים הוקרה כבירת ישראל. מה קרה לזה? למה ישר כל דבר מתחלק לימין ולשמאל במדינה המסריחה הזאת? למה אנחנו לא יכולים לשמוח ביחד? תנסה לשמוח יחד איתי, יריב, קדימה. ביום העצמאות. הנה, זהו, תחתוך. אני שמח איתך אם אנחנו נעלה למונדיאל. אבל מה לעשות שכאן, שארצות הברית מאמץ את הנרטיב. אתה הורס פה נאום מרגש. לא, כי בסוף ארצות הברית, למה אתם שמחים? אתה ישראלי יהודי מאמץ את הנרטיב הימני. איפה לא שומר? אין פתרון מול הפלסטינים. אני אשמח שיהיה שלום. אבל אתה שמעת? סאדאת נחת בארץ. מה זה נרטיב?
שמעת מה אמרת? מה זה נרטיב? שמעת מה אמרת? אמרת הבעיה היא שארצות הברית מאמצת את הנרטיב שלנו. הימני, הימני, לא שלנו, הימני. איזה ימני? שאומר, לא יהיה שלום עם הפלסטינים, אני רוצה שלום. אני אשמח שיהיה שלום. אנחנו לא נעשה שלום עכשיו. אנחנו מדברים על ירושלים העתיקה. בלי ירושלים העתיקה, אתה לא מבין ש-95% מאזרחי ישראל לא מסכימים להעביר את ירושלים, גם עם הסכם שלום.